היי, אני טל, ואני רוצה לשתף אתכם במסע שאני עברתי עם ענבל. הרעיון הראשון שלי היה הרעיון חוץ רחמי, שאחריו, כנראה כתוצאה מהזריקה להפסקת הריון וכל ההורמונים, נוצרה לי ציסטה בשחלה. ובעצם הסבירו לי שכל עוד הציסטה הזאת קיימת, לא כדאי שאני אנסה להיכנס להיריון. הייתי אצלה במשך 3 או 4 חודשים. פעמיים בשבוע הגעתי לעשות דיקור, קיבלתי גם צמחי מרפא וגם הנחיות של תזונה. גם הציסטה נעלמה וגם נכנסתי להיריון תקין ובריא עם תאומי, בשיא העדינות ובמסירות ובכל כך הרבה חן ורגישות לנושא הזה, שהוא באמת נושא נורא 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 רגיש. נשים שרוצות להיכנס להיריון, נשים שעברו איזושהי חוויה לא נעימה כמו הפלה, היא באמת כמו עוד אימא כזאת שככה אספה אותי אליה, וממש הרגשתי שהיא עוברת את התהליך ביחד איתי. התוצאות דיברו בעד עצמם, אז אני מאוד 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 ממליצה, וענבל שאני אוהבת אותך.